בימים האחרונים מתרחשת תופעה של ממש בטיסות לוינה בעיקר, אבל לא רק אליה. נוסעים בעלי חזות חרדית פשוט לא מורשים לעלות, למרות שהם מחזיקים בדרכון זר. למה? לא ממש ברור. ניקח את אוסטריה כדוגמה. לכאן אפשר להגיע עם בדיקת קורונה, לבצע בדיקות קורונה באוסטריה עצמה אחרי הנחיתה, או להיכנס לבידוד ביתי של 48 שעות. עומדים פה אנשים בתור לטיסה לוינה עם ויז. הם לא מעלים אנשים שלא עשו בדיקת קורונה שלילית, וזה כולל גם אזרחים אירופאים. רק דרכונים אוסטריים מעלים. הנוסעים כולם בעלי חזות חרדית, רבים חוששים שהדבר קשור אולי לאומן, למרות שאין להם שום כוונה להגיע לשם. אתם יכולים לראות כאן לידי, מתוך שיירה ארוכה של כל הצ'קים, היו להערכתי כ-15-20 חרדים, אין כמה חרדי אחד, אני החרדי היחיד. כך למשל נראתה אתמול טיסה מנתב"ג לוינה, כל הנוסעים מחלקים באופן קבוע את זמנם בין ישראל לאוסטריה, שום כוונות להמשיך ליעד אחר, אבל פשוט אין עם מי לדבר. רצים עם בדיקת קורונה שלילית, נציגת ויז שאיתה דיברתי, שאלתי אותה של מי ההנחיה, היא אמרה לי הנחיה של ממשלת אוסטריה. פררתי היום שגרירות אוסטריה, אין הנחיה כזאת. החבר'ה הם תושבי וינה, הם מכירים את החוקים הכי טוב, אומרים להם אין כזה חוק בוינה. אני יכול גם להיכנס לסגר ביתי אם אני רוצה. אני יכול לעשות בדיקת קורונה על חשבוני בוינה אם אני רוצה. יש לי את כל האפשרויות. מי שלא עם חזות חרדית, כן עלה על הטיסה, למרות שלא בא עם בדיקה שלילית, ומילת התפסים בוינה, שזה הכי מקומם. אתמול, יום רביעי, שוב פעם, מקבל טלפונים מעוד אנשים. משהו פה מריח לא טוב, והחבר'ה מזדעקים עד לשמיים. חברות התעופה שלעיתים טוענות מצידן שהחוקים השתנו, חוגגות על הבלבול. הן בכל מקרה לא מיידעות את הנוסעים שמגיעים לנמל התעופה, רק כדי לגלות שלא יוכלו כלל לעלות על הטיסה. כמובן שאז, ברגע האחרון, הם חסרי אונים, בלי יכולת של ממש לפעול. אחד לפניי היה בעל מראה פרס לוואי, יחזיק בדרכון צרפתי, ופשוט לא נתנה לו לעלות לטיסה. לא עזר מה שהוא דיבר. אין כזה דבר שאזרח צרפתי לא יכול לחזור הביתה. עכשיו, היה לו הכל. מה מצאו אצלו? בכל זאת צריך איזו סיבה לא לעלות אצלו. אתה יותר מ-9 שעות קונקשן בוינה. תירוץ שלא קיים, הרגשה לא נעימה. מה נתחיל לחזור לימי האף הארוך? אין ספק שאלה ימים מבלבלים. תקנות, משתנות, חוקים, סעיפים, בהרבה חברות תעופה. אבל כאן משוכנעים החסידים שמדובר באצבע מכוונת שנועדה להשאיר אותם כאן בישראל בלי התחשבות אמיתית ועם מינימום רצון של חברות התעופה באמת לעזור.